דיברנו בשיעור הקודם על השוויון, ולא סיימנו לשוחח עליו. אם כן, נמשיך, ואחר כך, אני מקווה שנוכל לפחות להתחיל, אם לא לסיים, את הדיון על זכויות הרווחה, או הזכויות החברתיות, כפי שקוראים להם, כנגד זכות הקניין וחופש העיסוק, נראה איך הדברים מסתדרים. באשר לשוויון, הייתי רוצה לחזור לחלק היותר מסובך במדינה שלנו. וזה השוויון בין ערבים ליהודים. אמרנו בצורה הפשוטה ביותר שמדינת ישראל היא מדינה יהודית. מטרת קיומה של המדינה היא לא איזושהי מדינה דמוקרטית במזרח התיכון, אלא מטרת קיומה של המדינה זה לקבץ בה את העם היהודי, זו הייתה מטרת הציונות, אבל אחרי השואה העניין נעשה ממש כלקח, עניין חשוב ביותר, וזכינו. ובתוכנית החלוקה אכן ארץ ישראל חולקה למדינה יהודית וערבית, והנורמה הבסיסית שלנו שהתחלנו ללמוד אותה בשיעור הראשון, אם אתם עוד זוכרים, אבל כדאי שתזכרו, כי יהיה גם מבחן, זה כמובן מגילת העצמאות, שהיא משקפת בצורה המושלמת לדעתי את יהודיותה של המדינה ואת הדמוקרטיות שלה. יהודיותה של המדינה כאשר היא קודם כל מכריזה, אנחנו מכריזים בזאת על הקמת המדינה היהודית, היא מדינת ישראל, והערכים היהודיים, ההיסטוריה היהודית, ערכים של צדק, שלום, חירות, על פי חזון נביאי ישראל, לנקודה שאני פה רוצה להדגיש אותה, מדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית, תפתח את הארץ ותובעת כל תושביה. אז כבר אמרנו שכאשר הובטח לקיים את הארץ לטובת כל תושביה, בוודאי שלא קיימנו זאת וצריך לקיים ולהשלים, מפני שהאזרחים הערבים שלנו, הארץ לא פותחה לטובתם, והדברים האלה לא פשוטים. אבל אין מדינה יהודית בלי רוב יהודי. על זה בכלל לא יכול להיות ויכוח. ולכן, כאשר מגילת העצמאות אומרת, מדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית, זה לצורך ביסוס אותו רוב יהודי. ב-48 שהמדינה קמה, אחרי כל המלחמות, ואחרי שחלק מהתושבים הערבים של ארץ ישראל ברחו, 700 אלף פליטים, אם אני זוכרת, נשארנו עם 600 אלף יהודים ו-100 אלף ערבים, תושבים ערבים. וכמובן, מגילת העצמאות ממשיכה ומבטיחה, מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות גמור, ללא הבדל דת, גזע ומי. זה כמובן קבוצות מיעוט נרחבות, אבל אין כל ספק שאבות המייסדים בראשית ראו לנגד עיניהם את קבוצת המיעוט של הערבים. וכמובן, אנחנו דמוקרטיה, ולפחות מבחינה פורמלית, לאזרחינו הערבים יש זכויות מלאות. אמרנו שכיוון שהמדינה קמה כדי לקבץ בה את העם היהודי, אף על פי שזה לא שוויוני, הרי חוק השבות שנותן את המפתח לבני העם היהודי ומשפחותיהם בהגדרה כזאת ואחרת למדינה, לדעת, זה חלק מחוקת המדינה. ואם אי פעם תהיה לנו חוקה, אז חוק השבות צריך לקבל מקום של כבוד. עכשיו, השאלה זה דברי פתיחה. חזרנו ואמרנו על הדברים. השאלה היא, עד כמה ניתן בהמשך פנימה, לא החוצה, לחוקק חוקים, לקבל החלטות, כדי לשמר את הרוב היהודי, הדמוגרפי. אז יש דברים ברורים של על מנת לשמר את הדמוגרפיה, אסור לעשות את זה. אי אפשר למשל לחוקק חוק שיגביל את אזרחינו הערבים בלידה. זאת אומרת, לכם יהיה רק לילד אחד. חוק, זה בוודאי חוק שפוגע בשוויון, לא דמוקרטי, לא חוקתי. אבל פה אנחנו מגיעים
לחוק אחר, ועליו אני רוצה לשוחח אתכם, מפני שבעצם הפרשה של החוק הזה לא הסתיימה עד היום הזה. כי החוק שחוקק והאורך הם כל הזמן חוקים זמניים, ועוד יחזרו לבית המשפט העליון. אז בואו נראה מה אתם חושבים. זהו חוק האזרחות והכניסה לישראל. אולי עוד קצת דברי רקע. כפי שאמרתי, בחוק השבות שלמדנו עליו, הוא נותן את המפתח למדינה, ליהודי שהוא מוגדר כמי שאימא שלו יהודייה, אינו בן דת אחרת, והתגייר. אבל בהמשך חוק השבות מרחיב מבחינת הזכות של כניסה למדינת ישראל וקבלת אזרחות על אותן משפחות של יהודים, בין אם הם יהודים ובין אם לא יהודים, ואותן קטגוריות שהיו, אני אומרת לזה, זה חוקי נירנברג בהיפוך, אותן קטגוריות של אנשים שנרצחו כיהודים על ידי הנאצים, חוק השבות חל עליהם, וזה כמובן עם האב יהודי וגם עם הסבא או הסבתא יהודי. זה מצב חוק השבות שנותן להם את זכות הכניסה לישראל. מה קורה עם יהודי ישראלי, כלומר, מתחתן עם בן זוג לא יהודי, בן זוג או בת זוג לא יהודי. הוא לא על הארץ, הוא לא על הארץ עם המשפחה. הוא פשוט הכיר אישה, או היא הכירה איש לא יהודי, והם ניסו. האם יש לו את אותו בן זוג, את אותן זכויות שיש לבן זוג של העולה היהודי? אז במשך שנים כך היה המצב. כך היה המצב. ועד לשנת 1997. באיזשהו שלב משרד הפנים החליט שבמצב עניינים זה, שזה לא מדובר על משפחת עולים אלא על ישראלי, הבן זוג שלו יקבל אומנם רשות לגור בארץ, אבל מבחינת האזרחות יצטרך לעבור תהליך של אזרחות, שזה תהליך של שלבים, שלוקח מספר שנים, אתה מקבל בהתחלה אישור זמני, וכל פעם אתה צריך להאריך את זה ובודקים. זה לוקח 5-7 שנים עד שאתה מקבל אזרחות מלאה. ואז היה, הם עתרו לבגץ, זה פסק דין סטמקה, ובית המשפט העליון, אני ישבתי גם בהרכב הזה, פסק דין נכתב על ידי מישה חשב. אנחנו החלטנו שבמצב עניינים זה, זה יפגע בשוויון גם פנימה, אם אמנם היהודי לבן זוג שלו, שאין לו זכות עצמאית משלו, חוק השבות לא חל עליו, יקבל אזרחות מיידית מלאה, כאילו שהישראלי הוא העולה שמגיע עם המשפחה, שזה היה במשך עשרות שנים, עד 97, מ-48 עד 97. אז היום זהו המצב. כלומר, לבן יש זכות לחיי משפחה, ואתה ודאי מכניס את הבן זוג שלך, והוא מקבל רשות לשהות, ומתאזרח תוך מספר שנים. אלא מה? ההתאזרחות היא לפי חוק האזרחות והכניסה לישראל. זה יפה וטוב. עד שבשנת 2002, מדינת ישראל, משרד הפנים, חדל לתת רישיונות אפילו זמניים לבני זוג של אזרחים ערבים שהם תושבי השטחים. למעשה יכלו להיות גם תושבי מדינת אויב, נאמר, אבל באופן פרקטי תושבי השטחים. ופה צריך לזכור שמשקמה מדינת ישראל ונקבעו גבולותיה על פי הקו הירוק,
הם האזרחים הערבים נותקו לחלוטין מה אותו חלק של ארץ ישראל, עם פלסטינאים, הם מגדירים עצמם, שהיה תחת שלטון ירדן, ולא היה להם שום קשר, היו מדינות אויב. ודאי שלא היו קשרים ביניהם. ב-67 הגבולות נפתחו, זה גם אותם משפחות וחמולות זהות, והתחילו קשרים שגם נגמרו בנשואים. של עניינים, חשדנות ביטחונית שהייתה מוצדקת, אם כי לפי הסטטיסטיקה מקרים לא היו רבים, אבל היו, שמה אותם אנשים שנכנסים הנה ומתאזרחים בדרך זו או אחרת התחברו לארגוני טרור, ואנחנו לא יודעים מאיפה הם באו. אז היו בדיקות ביטחוניות והעניין נמשך שנים, וזה היה קשה מאוד. אבל בתי המשפט עסקו בזה ללא סוף, כי היו עתירות ופנייה לבתי משפט מנהליים. הסיפור התגלגל במשך שנים, אבל איכשהו נשאר כך. ב-2002 משרד הפנים שינה את המדיניות שלו ופשוט חדל. אמר, אנחנו לא נכניס אף אחד. אנחנו, זו מדיניות חדשה, מטעמי ביטחון לא נכניס אף אחד, וגם אלה שכבר היו, קיבלו איזה אישורים זמניים, לא נעריך להם. ב-2003 זה קיבל תוקף של חוק. תיקון. והתיקון הזה מ-2003, אנחנו היום ב-2012, מוארך מעת לעת. והייתה עתירה לבג"ץ. התיקון הוא טוטלי. כלומר, אין יוצא מן הכלל, אין עניינים אומניים. במי שנכנס צריך לחזור בחזרה, לא מעריכים לו את השהייה. כדי להסביר כמה טוטלי, נאמר, היו בין העותרים, חוץ מעדאלה, שזה ארגון זכויות אדם, בין העותרים היו זוגות ספציפיים. אני זוכרת שאחד הזוגות היה איזה ערבי ממזרח ירושלים שהכיר את הבת זוג שלו שהיא מרמאללה בבוסטון, הם חיו מספר שנים שם, חזרו ארצה. יש להם 3 ילדים, הם גרים בירושלים, התחילו בהליכים לקבל, לאפשר לה להישאר בארץ כתושבת קבועה, כי תושבי מזרח ירושלים הם לא אזרחים, אבל מקרים דומים חלו לאזרחינו ערבים, אני יודעת, מנצרת, מאום אל-פחם. והגיעה העתירה. כפי שאמרתי, הדבר התגלגל, כי החוקים האלה הם זמניים, כל פעם מעריכים אותם למספר חודשים. כאשר אני הייתי עוד בבית המשפט העליון וישבתי בהרכב כזה, אנחנו דחינו את העתירה, כי אמרנו שזה זמני ונראה איך הדברים יתפתחו. בינתיים הגישו עוד עתירה. אני אספר לכם את התוצאות שלה, אבל קודם נדבר. מה נדבר? המדינה טענה של ביטחון. אנחנו במצב של קונפליקט, וזה לא מתקבל על הדעת שבדרך נישואין אנחנו נסתכן, ולכן אין דבר כזה. זה לא נגד ערבים, גם אם כי באופן פרקטי כמובן, אני לא רואה יהודי שנושא לאישה מישהי משכם, אבל המדינה לא טענה אחרת, שהיא כל הזמן הייתה, איך אומרים, יש על זה מאמרים, ברקע, טענה דמוגרפית. האם על ידי נישואין לא מממשים את זכות השיבה בעצם? מה הבעיה? היא לא טענה את הטענה הזאת. היא לא טענה את הטענה הזאת. ויש על זה, יחד עם זאת, הסוף היה שהיה הרכב של 11 שופטים, 6 נגד 5 העתירה נדחתה. כלומר, 5 חשבו שצריכים לקבל אותה, 6 חשבו שצריך לדחות אותה, והיא נדחתה. אבל היום מחכה פסק דין, כי הייתה הערכה, ואז כל הערכה זה חוק חדש, השירנו התחיל מההתחלה, והעניין עוד לא נגמר סופית.
שאלה שאני כבר הסתכלתי על זה על המרפסת, השאלה הראשונה שנשאלת, האם זה אותה טענה דמוגרפית, הייתה טענה לגיטימית, למה לא לעלות אותה? ואם לעלות אותה, מה ההשפעה שלה? כלומר, לעלות טענה דמוגרפית, לא שהיא בהחלט משפיעה על זכויות האזרחים שלנו, זאת אומרת, אזרחים שווי זכויות של מדינת ישראל. אני יכולה לומר, זו מדינה יהודית, אני רוצה לשמר את הדמוגרפיה, ולכן בטענה דמוגרפית אני יכולה לא רק לחוקק את חוק השבות ולתת מפתח, אלא איזושהי פטנט שמגביל בדרך אחרת. השאלה היא, לפי השכל הישר שלכם, האם זו טענה לגיטימית במדינה בדמוקרטיה ליברלית? מה אתם חושבים? כך, לפי השכל הישר. כן, מה אתה אומר? בבקשה? הייתי אומר שלא, כי זה מושתת על עיקרון של הבחנה בין שני מגזרים. זו הבחנה שהיא לא שוויונית. כן, טוב. יש דעה אחרת? כן? מה? אני אומר שזה לגיטימי. כן. כן, טוב. יש עוד מישהו רוצה להתבטא? תשמעו, זה... אלה הן שאלות בשורש המדינה שלנו, הן חשובות. טוב, אני אגיד לכם, לי נראה שקביעת מדיניות הגירה, קביעת מדיניות הגירה, היא דבר שמותר למדינה לעשות. אני יכולה לומר, אני לא רוצה הגירה שתשנה, נאמר, את ה... את האיזון בתוך המדינה, את האיזון הלאומי בתוך המדינה. יש מדינות שמעודדות הגירה של עם אחד וקובעות מדיניות הגירה מצמצמת לגבי אחרים. מדינות בהחלט דמוקרטיות. באירופה, להזכיר את גרמניה, מדינות ש... העם הראשוני, המדינות של לאום, אני מדברת כמובן, המדינות לאום. אגב, גם מדינות הגירה יכולות לקבוע את סוג האנשים שהם רוצים, שיש להם כלכלה כזאת או אחרת. זה אפשר לעשות. המדינה כנראה פחדה כדי לשים את זה על השולחן, אבל למקרא התירוצים שתרצו שופטי הרוב, למה הם מוכנים לאשר את העתירה, אמרו, כולם הסכימו שיש זכות אדם של חיי משפחה וכו' וכו', אמרו, אבל מי אומר שאתה צריך לממש את חיי המשפחה שלך בתוך מדינת ישראל? תממש את חיי המשפחה שלך בשכם. עכשיו, כיוון שכפי שאמרתי, המטרה היא מדינה יהודית שיש בה כמובן רוב יהודי, אני יכולה בהחלט לקבוע מדיניות הגירה. אבל, לו היו מעלים את השאלה, אבל אין דבר כזה שאין איזונים. ופה השאלה. ברגע שהם ניהלו את כל הדיון, ואני פה מדברת בנימת ביקורת כמובן, שיש גם בספרות המשפטית, תימוכין או ביקורת דומה, אבל ביקורת שלי, אני חושבת על עצמי. לו היו באמת שמים על השולחן את השיקול הדמוגרפי, אז זה לא סוף פסוק. צריך לזכור, גם אם אני קובעת מדיניות הגירה, אני עושה איזונים. זה, אף פעם זה בעיקר מדיניות הגירה שהיא לא נוחה למיעוט שלי. אני, כפי שאמרתי, זה מטרת קיומה של מדינת ישראל. מדיניות ההגירה שלי באה לשמר את האופי היהודי של המדינה, אחרת היא לא תהיה מדינה יהודית. אבל זה עוד לא הסוף, זה רק התחלה. אז אני צריכה לדעת, כי אני פוגעת באותו אדם, בזכות לשוויון שלו, כפי שאמרת בצדק, אבל מדיניות הגירה היא לא חייבת להיות שוויונית, זה דבר שמדינת לאום רשאית לו, לשמור על האיזון שלה. אבל שוב, תמיד תזכרו ש...
שלקונסטיטוציה יש גם שכל. אז לכן יש איזון. אם אומרים לי, אתם רוצים לממש את זכות השיבה על ידי נשואים, אז אני בודק. אז אני אומרת כמה מקרים יש, על מה מדברים, מה זה, אין חריגים, אין בעיות, אין אינדיבידואליות, אין בדיקה אינדיבידואלית. האם אתם זוכרים שהסברתי שהמידתיות, שהיא אחד מהתנאים, יחד עם התכלית הראויה והחוק, מידתיות היא התנאי לפגיעה בזכות אדם. אז אני פוגעת בזכות אדם, אין ויכוח. אני פוגעת בזכות אדם לחיי משפחה. והוא לא צריך ללכת בשכם. אותי זה לא שכנע האמירה של הרוב, אחרי שיממש את זכותו בשכם. כי המבקש הוא האזרח שלי. מה, אני לא צריכה לתת לו עצות. שלא לדבר על שוויון. אין כל ספק בדבר שיש בו פגיעה בשוויון. כי לאזרח יהודי, או לאזרח שאיננו ערבי. כי זה עניין של איזונים. אבל ברגע שהשאלה, אילו היו טוענים, והם לא טענו, המדינה טענה רק ביטחון. אבל לטוטליות אין הצדקה בשום תנאי שהוא. כי תמיד, גם בביטחון, היה צריך הרבה יותר לבדוק מה הסיכון הביטחוני שהיה. כפי שאמרתי, הדור, כשאני ישבתי שם, אמרנו שכרגע לא נטפל בזה, ושהחוק עמד לסיום. עד שזה הגיע אלינו, הוא עמד לפוג בזמן קצר, ואמרנו שלא צריך. ואז הייתה שאלה, שאם אמנם יש מידתיות, לי נראה שהטוטליות שלו היא לא מידתית. על פני הדברים, בלי להכיר עובדות. ובכל מקרה היה צורך בבדיקה אינדיבידואלית. החוק הוא מאוד מאוד, אומרים לי, האם מתקבל על הדעת שבמלחמה אני נותן עם מדינות אויב לקשור קשרים דרך נשואין? האם בזמן מלחמת העולם השנייה, אם אנגלי היה מתחתן עם גרמניה, האם היו נותנים לה אזרחות אנגלית, האם נותנים לה להיכנס לאנגליה? האם המצב דומה? האם אתם חושבים שהמצב דומה כלפי תושבי הגדה וביחס לאזרחים שלנו? מה דעתכם? איך זה נראה לך, ההשוואה הזאת? מה? מה אתה אומר? לגבי סיכון ביטחוני, אז עושים בדיקות, כפי שאמרתי, עשו בדיקות שנים. אני מדבר, לא מדברים על סיכון ביטחוני, אלא ברמה מושגית. האם אתה נותן לאזרח, אזרח של מדינת אויב, ואז... כן, אבל זו דוגמה רעה מאוד. קודם כל, אני אגיד לך למה. קודם כל, היפנים היו בכלל אזרחים אמריקאים. שנית, בית המשפט העליון אישר את זה, וזה ברוב דעות, שזה פסק דין לדיראון עולם ומבוקר. הייתה דעת מיעוט של שופט גדול, שהיא היום מצוטטת בכל האוניברסיטאות, והאמריקאים שילמו להם פיצויים. אז זו דוגמה לא טובה. לא, אבל אז עשו רע. אנחנו לומדים משפטים, לא מעשי נבזות. והנאצים רצחו, אז מה אני אעשה? אני ארצח. הנאצים, היו רציחות, יש כל מיני עניינים, עמים נהגו בצורה נוראה. אני רוצה לדעת מה נכון, מה טוב. אני שואל את עצמנו, האם ההשוואה הזאת, שהם מדינה, התושבי השטחים, יהודה ושומרון, התושבים המקומיים, הם שווי ערך למלחמת העולם שנייה, ראשונה, whatever, לשני עמים נלחמים אלה באלה, במלחמה אתה, יש בקשה שייכנס. האם זה שווי ערך? אז אתם שומעים דעה שאומנם מסתמכה על היפנים, אבל אם הוריד את הדוגמה היפנית, התשובה כן. ויש דעה אחרת? לא, אני חושב שזה
אומר לכם את דעתי, זה לא פסק דין, דעתי. לפי דעתי המצב שלנו הרבה יותר מורכב. הרבה יותר מורכב. הוא מורכב משום ש... אנחנו יושבים במקום, האזורים האלה הם בתפיסה לוחמתית שלנו. הם לא מדינת אויב, אנחנו בכלל מנהלים את המסע ומתן. ויש להם, והם חלק, יש אזרחים שלנו בפנים, ההתיישבות שלנו. אנחנו 250 אלף איש החלנו עליהם את החוק שלנו. לא שהם רצו, הם התנגדו לזה, אבל החלנו את זה. הדברים הרבה יותר מורכבים. שלא לדבר, 20% אזרחינו שהם בני אותו עם, מסובך מאוד. כך שהסיטואציה של איזושהי קונפליקט שמתחיל ונגמר, לא מתאים אצלנו. כמו שאמרתי, חוץ לארץ, שדנו על טרור ועל חיים בדמוקרטיה כאשר יש טרור, אמרתי, אצלנו זה לא 9-11, יש 10-11 ו-11-11, אנחנו 62 שנה, יש לנו בעיות. אנחנו עדיין רוצים לחיות במדינה דמוקרטית. אנחנו צריכים לעשות איזונים. רנקוויסט, נשיא בית המשפט העליון האמריקאי, הוא כבר לשעבר, אמר שבכלל שיש בה מציגים בפני בית משפט עניינים שקשורים בביטחון, בסוגיות של איזונים, יותר טוב להחליט על זה אחרי המלחמה. אבל אצלנו אין אחרי המלחמה. הלוואי שהיה, אבל צריך להחליט מיד. ולכן אני בעיקרון הייתי אומרת שיקול דמוגרפי זה מדיניות הגירה, זה נראה לי בסדר. אנחנו לא יכולים, כמובן, אנחנו רוצים רוב יהודי, כי אחרת אין לנו מדינה יהודית, ולכן אנחנו נותנים את המפתח ליהודים בלבד. כאשר אנחנו פוגעים באזרחינו הערבים, אז השיקול של מדיניות הגירה, נעשה את זה לא בצורה מעליבה, כמו שאומר לי אזרח ערבי, הרחם של אשתי היא האויב של מדינתי, זה מאוד מעליב וזה לא פוגע, ואני לא רוצה לפגוע, אבל אני אומרת, אני קובעת מדיניות הגירה. אבל, לפי דעתי, לא צריכה להיות טוטלית. ואם אני לוקחת בצורה גלויה לגמרי, ואני אומרת, הסיבה של החוק הזה זה דמוגרפי, אז אני צריכה לבדוק. אז יש לי בדיקה אינדיבידואלית, על ביטחון אין מה לדבר. לכן אמרתי שהייתה, החוק לא הבחין. ההוראה הזאת היא משנת 2003. אנחנו מחזיקים בשטחים משנת 1967. אז שנים רבות הסתדרנו עם זה. כאשר בדיקות ביטחוניות באמת היו מכבידות מאוד על האנשים שרצו להביא בן זוג, אבל כפי שאתה בצדק אמרת, אם יש בעיות ביטחוניות, אז אין מה לדבר. אז גם אם זה לוקח שנים רבות. אז שאלו אותי תלמידים שלי בבר אילן, אז אם זה לקח שנים רבות, מה כבר ההבדל? אמרתי, ההבדל הוא שגם אם לקח שנים רבות, היו הסדרי ביניים, בדקו, והיו מקרים לגמרי ברורים, אנשים חיו וגרו, וההבדל הוא הטוטליות. כפי שאמרתי, העניין נדחה ברוב דעות, החוק אורך, והוגשה עתירה נוספת. הדיונים בה הסתיימו, אבל לא ניתן פסק דין עדיין. בינתיים אחת השופטים, שני שופטים פרשו, אז אני לא יודעת איך יעשו את זה, אבל אחד מהם, הוא עוד במסגרת שלושה חודשים שלו. לפי החוק, שופט יכול לתת עוד פסקי דין או לחתום על פסק דין, לא חייב לכתוב אותם, להיות שלושה חודשים אחרי פרישתו. בעבור שלושה חודשים, כעבור שלושה חודשים, הוא כבר לא יכול לעשות דבר. אז פה העניין עומד, ואני סקרנית לראות. אגב, ברוב הזה שהיה בעד דחיית העתירה, היה אחד מהם היה אדמונד לוי. אדמונד לוי פרש, אבל הוא עוד במסגרת שלושת החודשים שלו. הוא חשב שיש בעיה מאוד רצינית, אבל כיוון שזה חוק זמני, הוא הפעם דוחה והוא רוצה לראות איך הדברים מסתדרו. אז זה מעניין. הרוב ראה בזה עניין של פגיעה בשוויון, בדיוק, סליחה,
אתה. מה שמך? כן. אז המיעוט שהיה ברק ובייניש, חיות, וזה היה עוד ריבלין, לא חשוב, היו חמישה. והם באמת, ההנמקה שלהם הייתה ההנמקה שלך. אבל צריך לזכור שמאחורי כל זה לא שמו על השולחן, בשני פסקי דין זה היה ברור שהשופטים מאחורי הדיבורים שלהם, הם, העניין הוא מתעורר אצלם, אבל אתה קורא את זה, אתה מרגיש את זה, כי הנימוקים חלשים. אבל חשין דווקא מתאים שזה לא שיקול דמוגרפי, כי המדינה לא אמרה את זה. אבל בכל זאת, פסק הדין שלו בהנמקותיו מעורר בעיות. אני, לו, אני הייתי מעדיפה שהמדינה תשים הכל על השולחן, גם את הביטחון, גם את הדמוגרפיה, מדיניות הגירה, וידונו בזה. אני יודעת שיש באקדמיה בהחלט פרופסורים שחושבים שהחוק הזה הוא ראוי. רק מה שמפריע להם הוא שאין בו אפשרות ליוצא מן הכלל. כלומר, הטוטליות שלו היא באמת לא מידתית. אבל יש כמובן דעות אחרות שהוא מפלה את האזרחים הערבים. אז זה נושא שכאזרחי מדינת ישראל כדאי שתכירו אותם. עכשיו, אני עוברת לשוויון במשפט הפרטי. כאשר אנחנו אומרים שוויון, מטבע הדברים, אנחנו מתכוונים לשוויון שהמדינה צריכה לנהוג כלפי אזרחיה. אבל מה עם האדם הפרטי? האם אנחנו כפרטים יש לנו חובה לנהוג בשוויון? שוויון קונסטיטוציוני, ללא הבדל דת, גזע, מין וכו'. זו שאלה. התחלנו לדבר על זה. בדרך כלל אמרתי לכם שיש חוק. חוק שאני... שקובע שכאשר גוף פרטי מספק שירות לציבור, הוא צריך לנהוג בשוויון. הוא לא יכול להגיד, אתמול להפתעתי, הכל שמעתי, אבל הכל יכול להיות, מועדון לא נתן למי שיש לו כיפה להיכנס. לא, אני כבר, איך אומרים, זה כבר לא שמעתי. מילא היו דורשים כיפה. לא רוצים כיפה? טוב, עובדה. שמעתי בחדשות, והבחור דיבר, הוא גם לא רצה, לא רצה שיזהו אותו. יבטאו את קולו, בעל הכיפה, הוא התלונן, והם כמובן הכחישו וכו'. אבל ברור לגמרי, ומזה סובלים, חיילים, קבוצת חיילים הולכת למועדון, אז עושים לה סלקציה. אם החייל הוא אתיופי, הוא לא נראה מספיק מכובד לסלקטור, אז לא נותנים לו להיכנס, זה אסור לפי החוק. דיברנו על אגד, שהוא לא יכול לעשות את ההפרדה הזאת, לפי דעתי, כמובן, ההסכמה לא מועילה. מה זה הסכמה? הסכמה, יש גם לחץ חברתי. אני לא יודעת אם זו הסכמה. הם לא יכולים לעשות סידורים מפלים. הם לא יכולים לעשות סידורים מפלים, לא יכולים לפתוח את הדלתות האחוריות כדי להכניס נשים. הם עושים סידורים, הם שירות ציבורי, הם נושאים סידורים אחידים. אבל מה בקשר למגורים, להשכיר דירה. מה אתם חושבים? מה? שכונה. שכונה. אבל אני לא מדבר, תכף נדבר על שכונה. לא יודעת מה זה שכונה, אם יש לה כוח לא להכניס. יש בית ספר שלא רוצה להכניס, יש אימנואל. אבל אני... יש לי מציאות ויש לי חוק. אני משתדלת, המציאות היא בעייתית ואנחנו רוצים לתקן אותה. ואם אני באה אליכם פה ומדברת אליכם על משפט חוקתי, זה כדי לתת כלים בידי אזרחי המדינה שלא עוסקים במשפטים, שידעו מה הבעיות, שידעו מה המשפט. ושיהיו אזרחים יותר טובים, יותר פעילים, יותר מעורים, מפני שזה חיי כולנו, זה אופי המדינה שלנו. ולא חשוב אם אתם לומדים מחשבים,
או פיזיקה, או כימיה, או כל מיני דברים שאני נורא מעריכה, אבל אל תראו את העולם רק דרך המחשב והכימיה, ככל שאנחנו מכבדים אותה. לכן אני באה פה, לא בשביל התשלום. ואני רוצה לומר לכם מה החוק. כשנדע מה החוק, נראה מה לא בסדר. ברור שאני לא יודעת מי בשכונה יכול לומר על להיכנס, נדבר על ועדות קבלה, קצת דיברנו, אני אחזור על זה עוד פעם. מפני שיש לנו בעיות במדינה הזו. אבל אז השאלה היא, אמרתי שמספק שירות לציבור, אני לא יכולה לכפות עליו. האם אני יכולה, שהוא מזכיר דירה, לכפות עליו, להזכיר דירה לאדם שהוא לא רוצה להזכיר. כשאתה תלמד בטקסטבוק, הם יגידו לך שזה לא, כי זה עניין אישי ואזרחי, ונניח חדר אצלי בדירה, אני מגזימה, כן? לא רק דירה שלמה, אלא כשאני הייתי סטודנטית, היינו שוכרים חדרים, לא דירות. נכון? מישהו יש יותר מבוגר זוכר את זה. עוד שתיים, עם חברה, שכרנו דירה, חדר בדירה, כן, עם בעלת בית שירדה לחיינו, הכל בסדר. השתפרנו. אז אני יכולה להכניס כדי להדגיש את זה, היא לא רוצה. היו כאלה שלא רצו נשים בודדות, לא רצו להכניס סטודנטים, רק בנות. בסדר? או הייתה דתית, רצתה להכניס דתית. עכשיו יש לנו בעיה עם צפת, עם סטודנטים ערבים. אז בטקסטבוק יגידו לכם שכאשר מדובר בעניין אישי יותר, אז לא מתערבים. אבל יש לנו חוקי עבודה. חוקי עבודה הם בהחלט מופנים כלפי מעבידים פרטיים, שזה עסק פרטי שלהם, לא מוכרח להיות עסק של שירות, והם מחייבים אותם על פי החוק לשוויון. בגבולות כאלה ואחרים. יש חוק ידוע, שוויון הזדמנויות בעבודה. ואומרים, אסור בקבלת עבודה, אסור להפלות בשל גזע, מין, נטייה מינית, דיברנו על הומוסקסואלים, הריון של אישה, הורות, לא רוצה לקבל אישה עם ילד, גבר עם ילדים, גרוש, לא יודעת מה. זה לפי החוק אסור. תגידו שעושים את זה? אז אפשר לפנות לבית משפט לענייני עבודה. זה לא 100%, אבל קודם כל זה צריך להיות אסור לפי החוק. אז זה חוקי עבודה. אנחנו התערבנו אל על חברה פרטית, אבל כפינו עליהם לתת את אותו כרטיס לדנילוביץ'. ונדבר על זקנה תכף. מתי, איך הם מבחינים בין, לצורך יציאה לפנסיה. אסור להפלות בשביל זקנה. ומפלים. אמרת, שכונות. הרי מה שיש חוק זה לא אומר שזה חוק. תראה, אני נוהג, אני מדי פעם שומעת את ראש הממשלה מתייחס לאיזושהי בעיה חברתית ואומר, ראש הממשלה נתן הוראה לסדר זה וזה. נו, נתן הוראה. אז חוק זה קצת יותר, אבל זה עדיין התחלה ולא סוף. אבל ההתחלה היא גם חשובה. היא קובעת נורמה. ואז אפשר לומר למה לא אוכפים אותה, אפשר לבקר אותה. קודם כל היא קובעת נורמה. אז יש לנו חוקי עבודה. אבל מצב ביניים, שלא מדובר על אדם שלא רוצה להשכיר דירה, אלא על קריאה לא להשכיר דירה. על קריאה לא להזכיר דירה. ואנחנו יודעים, זה פרשת הרב הזה בצפת, שהוא גם עובד ציבור נוסף לכל, שאומר לא להזכיר דירות לערבים. דווקא כן רצו להזכיר להם, לא להזכיר דירות לערבים. לסטודנטים ערבים. זהו דבר שלפי דעתי אסור לפי החוק הפלילי. לא, זה לא רק עניין חוקתי. זה לא אומר שמפעילים אותו, אבל זה דבר פלילי. זה נכון שהאדם הפרטי, אם הוא לא יזכיר דירה לערבי, אני לא אכנס לו לשיקולים שלו.
אבל אם יקראו לו להשכיר דירה, אז זו גזענות. זה פרסום גזעני. ויש בחוק העונשין איסור על פרסום גזעני. פרסום שקורא להפלות אנשים בשל גזע, דת, מין. אז יש לנו בעיה כזאת. אני חושבת שהאיסור הגזעני הזה הוא גם, כפי שאני מבינה את זה, סותר את ערכיה הבסיסיים של מדינת ישראל כמדינה יהודית. אני נוהגת לצטט את הפסוק הנפלא הזה ביקרא. תזכרו מתי הוא נכתב בסיטואציה אחרת, שאומרים, כי יגור עמכם גר בארצכם, כאזרח מכם יהיה הגר. לא תונו אותו. הוא כתוב, ואהבת לגר כמוך, כי גרים הייתם בארץ מצרים. מצאתי פסק דין שכתב אותו ברנזון, שמצטט מהמקורות, ולא יהיה אדם אחד בפה ואחד בלב, אלא תוכו כברו, והעניין שבלב הוא הדבר שבפה. ואסור לגנוב את דעת הבריות, ואפילו, אמנם כותב, טוב, דעת הנוכרי, אפילו מילה אחת של גניבת דעת אסור, אלא שפת אמת ורוח נכון ולב טהור, ובמשנה תורה. וכותב השופט ברנזון בפסק דין יפה שלו, שהייתה שם איזה גברת גרמניה שרצתה לבנות, לחקור איזה אדמה, לבנות שם משהו. והחליטו להוציא את הנכס מידיה עם הפקעה, משום שהיא לא יהודיה. והיא עתרה לבגץ. ואז כותב השופט, כשגלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו, קורבנות היינו לאומות העולם שבתוכן ישבנו, כי גרים היינו בארץ מצרים. לא? ובכל הדורות טעמנו את טעם המר של רדיפות, נגישות ואפליות, רק בגלל היותנו יהודים שדתיהם שונות מכל עם. מלומדי ניסיון מר ואומלל זה, שחדר עמוק להכרתנו, ולתודעתנו הלאומית והאנושית, ניתן לצפות שלא נלך בדרכים הנלוזות של הגוי. ובהתחדש עצמאותנו במדינת ישראל, עלינו להיזהר ולהישמר מכל צל של הפליה ומנהג של איפה ואיפה כלפי כל אדם לא יהודי, שומר חוק, הנמצא איתנו ורוצה לחיות עמנו בדרכו שלו, לפי דתו ואמונתו. שנאת זרים כללה כפולה בה. היא משחיתה את צלם אלוהים של השונא, ממיתה רעה על השנו, על לא אבן בחפו. עלינו לגלות יחס אנושי סבלני כלפי כל מי שנברא בצלם, ולקיים את הכלל הגדול של שוויון כל בני האדם בזכויות ובחובות. על אחת כמה וכמה בשוויון אזרחינו הערבים שהבטחנו להם שוויון זכויות גמור במגילת העצמאות. אז לכן, בעוד שכאשר אני מדברת על שוויון במשפט הפרטי, הוא יותר מוגבל, לשירותים ציבוריים, הרי ככל שהדבר נוגע להסתה של אנשים פרטיים להפלות אחרים, הרי הדבר אסור לפי החוק, חוק העונשין. וכמובן דיברנו על פסק דין כעדן, ואמרתי כעדן שהיה פסק דין לא פשוט, כי הארץ הזאת, היישוב היהודי נבנה לעומתי ליישובים הפלסטינים. קנו אדמות מהם וקימו עליהם יישובים, הסוכנות פעלה. היום המצב שונה, אנחנו מדינה, יש מנהל מקרקעי ישראל, היינו חייבים בפיתוח היישובים הערבים, אחד מהחטאים שלנו. ואז כדי למנוע מימוש פסק דין כעדן, תוקן החוק האגודות השיתופיות, והוקמו ועדות קבלה
אומרת, יש היתר לוועדות קבלה ליישובים בנגב ובגליל, שהם יכולים, אסור להם בחוק להפלות בשל סיבות דת, גזע, מין וכו', כך כתוב בחוק. מן הצד השני, הם יכולים להפלות בשל אי התאמה תרבותית, או אי התאמה לתקנון, ואולי של אותו יישוב קהילתי, לא מדובר בקיבוץ, שבוודאי יש לו תקנון צר, אלא ביישוב למעשה של הרחבות שאנשים באים לחיות בתנאים נוחים. אמרתי שאומנם מול הרעיון היה להדיר מיישובים אלה, כי זה נחקק בהשפעת כעדן, וזכה כמובן לביקורת באקדמיה, בעולם. פסק הדין הזה לא, החוק הזה הוא בעייתי, אבל אני אגיד לכם מה שקרה במציאות. במציאות החוק הזה, עד כמה שאני רואה, פוגע בקבוצות מוחלשות של יהודים. שאין הרבה ערבים שרוצים לגור ביישוב קהילתי יהודי. היו מעדיפים שיפתחו את היישוב שלהם, שלא המעמד הבינוני שלהם לא יגור במקום שהביוב נוזל ברחובותיו, ואין כתובות ואין מדרכות. יש בעיות, עושים מאמצים לתקן, אני אראה לזה, אני רק מסבירה את הצג הסוציולוגי. אבל מה שאני יכולה לומר לכם, בוודאות, שביישובים האלה עם ועדות הקבלה, יש אחוז אדיר של תושבים שהם אשכנזים, אקדמאים, במצב כלכלי טוב. וכאשר היו כמה עתירות, הרי איך אני יודעת? כי היו פניות. נאמר יהודי ציוני שעלה ארצה בשל ציונות מארצות הברית, אבל הוא נחה, לא קיבלו את זה. טוב, פנו וזה, היו משפטים. עם החד-הורית, מזרח. זה מאפשר להדיר אוכלוסיות שהציבור הזה, האליטיסטי, לא רוצה להכניס אותם. איך אמרת? שכונה שלמה לא רוצים אתיופ. אבל זה, תראה, שכונה לא יכולה לפי החוק לעשות את זה, אז מה זה לא רוצים? יש בתי ספר. אני הייתי בבית ספר בפתח תקווה, היו שם באמת ילדים אתיופים גם, הם היו מאוד גאים, אבל בבית ספר סמוך היו שם בעיות, דיברתי על זה. מה הדבר הזה? ילדים שלנו, אלינו אותם ברוב עמל ארצה. אז עכשיו אנחנו מדירים אותם. אבל זה סליפרי סלופ. אתה לא רוצה ערבי, אתה לא רוצה אתיופי, אתה לא רוצה מזרחי, אתה לא רוצה זה, אתה לא רוצה זה, אתה רוצה רק את עצמך. רק אנשים שדומים לך. למה? אני אגב מרצה לא רק לסטודנטים, אלא נכדים שלי לפי תור בכיתה ה' ו' עממים, בקשים ממני לדבר עם ילדים. דווקא לילדים יש, כשאתה תופס אותם בגיל מתאים, יש להם חוש. אני שואלת אותם, יש לכם ילד, בעל צרכים מיוחדים, אוטיסט כזה או אחר, בדרך כלל אין להם. אבל כשנותנים להם דוגמה ואומרים נניח שיתנו לכם, לדעת איזה טיול יפה, אבל אם יהיה ילד ערבי או ילד נחה או ילד זה, יהיה לו אסור להשתתף בטיול. זה צודק? אז הם בדרך כלל צועקים לי לא. כי הילד מרגיש שזה לא פייר. לא פייר. אבל עם השנים, החינוך מביא אותו לזה שהוא אפילו לא חש בזה. אותן ילדות אשכנזיות בבית יעקב, ששמו את המחיצה בינן לבין הילדות הספרדיות, שהלבישו את הילדות הספרדיות בגדים אחרים שלא יתערבבו, אז אותן ילדות שהיו משחקות יחד, סיפר, אני ראיתי תצהיר, אני לא ממציאה את זה. היו הולכות לבית ספר יחד, בילה, אני יודעת מה שמות כאלה אשכנזים, אז למחרת העניין שהשמחה צעקה, בילה, היא סובבה לה את הגב, את החברה שלה, מחנכים דורות. לכן החוק הזה, שהוא כמובן עם הסעיף הזה היפה, לא סיבות, דת, גזע ומין, הן לא סיבות טובות, תמצא תמיד תירוץ אחר לומר שהוא לא מתאים לך. ואני לא אוהבת אותו. אבל זה המצב החוקי היום במדינת ישראל, כי אומרים שזה מקום קטן, סגור, יכול להחליט את מי הוא רוצה.
אנחנו במסגרת השוויון יש הגנה גם על הגנה על אפליה בשל זקנה. זקנה, גיל, גיל, לא כותבים זקנה, כותבים גיל. יודעים, ההייטקיסטים שביניכם, אתם צעירים, אבל הייטקיסט גם היה מהנדס וגם הרוויח הרבה כסף ונפלט, כי שם אין ביטחון בעבודה, גם מפטרים אותו, הולך ורע, והוא נאמר בין 45, 50 אין מה לדבר, הוא יקשה עליו היום למצוא עבודה. זה איס הכביש. שלא לדבר אנשים מבוגרים. מצד אחד, האורח החיים משתנה, אנשים הם בגיל מבוגר, רוצים לעבוד. אחרי גיל פרישה, אבל אני מדברת עד גיל פרישה. אמרנו שעצם קביעת גיל פרישה יש בה אפליה, אבל זו התרבות המקובל, זה החוק המקובל אצלנו, אז בסדר, אבל עד גיל פרישה. אז יש חוק. בחוק כתוב שאסור להפלות. המציאות היא קשה, אבל אני יכולה לומר רק בפסק דין אחד, שבכל זאת נתנו לחוק שיניים, זה היה כאשר אלעל, שוב אלעל, החליטה להוציא לפנסיה מוקדמת דיילי אוויר בהשוואה לדיילי קרק. כאשר אומרים דיילי אוויר, זה דיילות אוויר. ומה עמד להם בראש? למה הם רוצים להוציא דיילות אוויר? מהי האמת? זה כמו סיפור הדמוגרפיה. האמת בטח, אבל הם לא אמרו את זה, אמרו זה קשה. הן צריכות לסחוב, אני לא יודעת מה, כוסות או מה, קפה. אני אמרתי להם בדיון שבארצות הברית, בטיסות פנימיות, הדיילות הן רק נשים מבוגרות, אחרי גיל פנסיה. הם מעסיקים אותם פשוט באופן טוטלי. הם בוחרים כנראה, החברות התעופה פנים אמריקה, מטעמים כלכליים שכדאי להם להעסיק נשים וגברים. גם יש גברים, הם מבוגרים. אז אפשר לקיים, זה לא היה נכון, ואנחנו בהחלט נתנו פסק דין שביטל את ההחלטה הזאת. בכל זאת הייתה בעיה. הבעיה, והייתה מחלוקת שנגמרה בדיון נוסף כהבנתי. המחלוקת הייתה, החוק תוקן בשלב מסוים, בשלב מאוחר. האם הוא חל, כלומר, האם ההגנה מפני הפליה בשל גיל חלה לפני החוק, לפני תיקון החוק. זו הייתה שאלה משפטית. אז דעת המיעוט שאותה, בסופו של דבר מיעוט, כי היו דעות שונות, אבל בדיון הנוסף, דעת המיעוט הוביל יצחק זמיר. יצחק זמיר אמר, בכל זאת חתמו חוזה, וזה מחייב, לפי החוזה הוציאו אותם בגיל, זה חוזה, זה, אני מדברת על שוויון במשפט האזרחי. זה הכותרת. שהדיון שלי בפרק זה של שיחתי. ולכן אנחנו, אחרי שיש חוק, אז הם יודעים שהם לא יכולים לעשות את זה, והם יודעים שהחוק משפיע על תוכן החוזה שלהם, כי החוזה בקטע זה הופך להיות בניגוד, הוא בלתי חוקי, בניגוד לת... אז אין מה לעשות. אבל כל עוד שלא היה חוק כזה, ההתערבות היא התערבות מעבר למידה הדרושה. הרוב, שאני כתבתי דברים דומים כדעת יחיד בדנילוביץ', אמר שהאיסור להפלות בשל גיל הוא חלק מהחיוב לנהוג בשוויון. ולא להפלות בשל דברים שלא נוגעים בדבר, זה כמו להפלות בשל צבע עור, אותו דבר. ולכן אני לא צריכה את החוק רק משקף, מבטא את הזכות, את האיסור הזה. אבל האיסור הזה קיים מימים ימימה, במדינה דמוקרטית, ליברלית, שמכירה בערך השוויון כערך יסוד. ולכן, כאשר הם עשו חוזה כזה, החוזה הזה היה נגד תקנת הציבור. כאשר הוציאו, למרות רצונן, אני לא מדברת על אישה שרצתה לפרוש, אני מדברת שמפרישים אותה בניגוד לרצונה. הרי עכשיו ארגוני אנשים לחמו כנגד הערכת גיל הפרישה, כי
לא נתנו לנשים את הבחירה הזאת. והאם אין העדפה אצל נשים כאשר לנשים יש אפשרות לבחור? העניין נובע מזה שלא היה להם שוויון בעבודה כל השנים, והסכומים שהם חסכו כדי שיוכלו לפרוש הם אפסיים. ואז אם אני גם מחייבת אותם, נותנת להם גיל פרישה מאוחר, זה לא אומר שיש להם עבודה עד הגיל הזה. שלא תהיה טעות. כאשר קובעים גיל פרישה, אומרים, אתה יכול לעבוד. ואז יש לך, אתה לא מקבל גמלה של ביטוח, מביטוח לאומי וכל מיני טובות הנאה שאתה מקבל כאשר אתה מגיע לגיל הפרישה. ולכן הם התנגדו, ולכן יש להם, כל עוד שהן עובדות, כמובן, לא יקבלו שום טובות הנאה כאלה. אבל נחזור בחזרה. ובזה נגמר העניין. אז במציאות יש אפליה שקשה שוב פעם להתגבר עליה. אני מניחה, נניח, אומר אדם מבוגר, אני פיתרו אותי, הייתי סמנכ"ל מפעל הייטק, ושלחתי באינטרנט בקשה. לא קיבלתי בכלל תשובה. כי כתבתי שם את גילי, יום אחד נמאס לי, לא כתבתי את גילי. לא שיקרתי, אבל לא כתבתי את הגיל. קיבלתי המון תשובות. אז יש במציאות החיים אפליה. אני חושבת שכלכלית היא לא ראויה, ומשפטית היא נגד החוק, אבל זו המציאות. אני חושבת, כמובן שאנחנו מדברים על שוויון, צריך לזכור שאין לנו שוויון בדיני משפחה, וכל הדברים היפים האלה לא חלים בבתי משפט דתיים. זה צריך לדעת. ועכשיו נעבור לזכויות חברתיות כנגד זכויות קניין וחופש העיסוק. אז נתחיל בזכויות קניין וחופש העיסוק. אלה זכויות מסוג חירות. המדינה לא צריכה לפגוע בזכויות האלה. כל מה שאני רוצה מהמדינה, שלא תפגע בזכויות שלי. ואלה זכויות שקוראים לזה ליברטניות. כלומר, אני, אוטונומיה של האדם, תנו לי, תצמצמו את הכניסה לחיים שלי, תצמצמו את האיסורים עליי. אם אתם מצמצמים, זה צריך להיות לפי פסקת ההגבלה. נאמר, ניקח זכות קניין, אז יש המרחיבים את זה על מיסים, אני לא חושבת שזה נכנס לזכות קניין, אבל נניח, לוקח את הכסף שלי, המס לוקח ממני את כספי לטובת הציבור. אז אנחנו אומרים, מותר לו לקחת את זה, בסדר. זאת אומרת, זה פוגע בזכות הקניין. אבל זה למטרה, התכלית היא ראויה וצריך להיות מידתי, באמצעים, כל הדברים שלמד. אבל אם מפקיעים רכוש, אז חייבים לשלם לי פיצוי. קודם כל, ההפקעה צריכה להיות ראויה לפי כללים. ועיקר, עוד לא אמרתי, זכות הקניין מעוגנת בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. כלומר, המדינה, מכל הזכויות, היא לא הכניסה שוויון, היא לא הכניסה חופש הביטוי, היא לא הכניסה חופש המצפון והדת, היא לא הכניסה אפילו חופש התנועה בתוך הארץ בגלל שיקולים כאלה ואחרים. זכות לקניין מסודר יש לנו. חופש העיסוק, יש לנו אותו, יש חוק מיוחד על חופש העיסוק. זכות מאוד חשובה. זה אומר שאם אין חוק שמגביל אותנו, דורש רישיון או אוסר, אנחנו חופשיים לעסוק בכל משלח יד שאנחנו רוצים. זה תחילת, לפני שהיה חוק יסוד חופש העיסוק, היה פסק דין של בית המשפט העליון, בז'רנו שמו, כתב אותו חשי נאב, ואני פתאום חשבתי שאני לא בטוחה שהיום היו בכלל נותנים את פסק הדין הזה. היו מאזנים את זה. היו אומרים, יש חופש האישור מאוזן. אני אספר לכם. ותראו
קמה בראשית ימיה של המדינה כדי, איך אומרים, להכיר בזכויות אדם, גם התייחסו בצורה הרבה יותר נרחבת ולא עשו איזונים שהיום, הדור הזה, אנחנו אומרים, יש זכות, אבל נאזן אותה. צריך גם להיזהר מרוב איזונים שלא נפגע בזכות. וזה, ושהזכות לא תהיה רטוריקה, דיברנו על זה. אבל אני אספר לכם על הבג'רנו הזה. ברשות הרישוי, שם זה היה משרד, משרד רישוי, שחילק רישיונות נהיגה. אז אנשים, השנים, שנות ה-50, באו לשם, לא כך הסתדרו, ישבו מאחרים. ישב עם מכונת כתיבה, והוא התפיס לו בקשה, ואחר כך נדחף וסידר לו את הרישיון. קיצור, וזה הפריע להם, אז יום אחד סילקו אותם. אמרו להם, אתם לא נותנים, תלכו מפה, אתם מפריעים. ואז הם הגישו, אדון בג'רנו הגיש את העתירה. ואז חשין כתב, והמדינה אמרה, איפה כתוב בחוק שמותר לו לעבוד? אז זה מה שחשין אמר, וזה נכון. הוא אמר, זה לא ככה, זה זכות אדם, שהאדם יש לו אוטונומיה לעבוד במשלח שהוא חפץ בליבו, וההפך הוא הנכון. איפה זה כתוב שאסור לו? איפה כתוב שאסור לו? לא כתוב בשום מקום שאסור לו. אמרנו שרוצים לפגוע בזכויות אדם, צריך להיות חוק. אז אולי הוא היום מוצאים איזו תקנה, והיו אומרים באמת, המחרים האלה, משהו לא בסדר, אולי הם גם, זה משהו לא תקין, מושחת, הם נדחפים. היו כל מיני שיקולים מאזנים, אבל אז היה נקי. חופש העיסוק, אז יש לו. אז בבית המשפט העליון היו גם עתירות. כנגד חוקים שהגבילו את חופש העיסוק והזכות לקניין, שהתקבלו. לגבי חופש העיסוק, אני יכולה לתת שתי דוגמאות. היה מנהלי ההשקעות, אנשים נתנו ייעוץ איזה ניירות ערך להשקיע. אתם יודעים, ייעוץ הזה הוא לא פשוט. ואז הוציאו חוק שא', הם גם לקחו כספים של אנשים, אנשים פרטיים, לא בתור בנקים. אז חייבו אותם לפי החוק החדש לתת ערבויות, מה יהיה אם ינהגו לא כהלכה, ועוד כל מיני מגבלות, לקבל רישיון, עד עכשיו מי שרצה עסק בזה, לקבל רישיון, אבל היה צריך לעשות תקופת מעבר, ולעבור בחינות. אתה לא מקבל רישיון לפני שאתה לא עובר בחינות. היה צריך לעשות תקופת מעבר, כי אנשים עבדו. אז קבעו תקופת מעבר של 7 שנים. ואנחנו התערבנו, אמרנו 7 שנים זה לא מידתי. ואם, זה המון. ואחד היה 4 שנים, 5 שנים, קיצרו את זה אחר כך. איזושהי תקופת מעבר, אבל לא כל כך כזאת שהיא דורשת כדי לקבל פטור 7 שנים לעבוד. וכל מי שעבד פחות מ7 שנים, הוא לא יכול לעבוד, הוא צריך לגשת לבחינות. אז בית המשפט העליון התערב. טוב? כנגד זכויות אלה, שיש בהם היבט ליברטני, קוראים לזה, חירות, שמגן בעצם על השוק החופשי. אני עוסקת במה שאני רוצה, ומגינים לי על הקניין. מה קורה לאנשים היותר חלשים? זכויות הרווחה, זכויות חברתיות. אמרתי, כמבוא לזכויות אדם, שיש זכויות אזרחיות, ששוויון, חירות, חופש המצפון והדת, פרטיות, כבוד האדם, תלוי איך אני מפרשת אותו, הגנה על הכבוד, החיים, בסדר? ויש זכויות שהן חירות, אל תפגע בי. אני אומרת למדינה, אל תיגע בי. תן לי לחיות. תן לי לדבר. אל תבוא אליי, אל תאסור עליי לדבר. כמובן זה לא מוחלט. זכויות הרווחה או זכויות חברתיות הן זכויות שמחייבות. במקורות נאמר קופין מן הצדקה.
זה לא שאתה רוצה, נותן. זה לא צדקה, אומרים, הוא משתמש במונח צדקה, אבל ברגע שאומרים קופין על הצדקה זה משהו אחר. זכויות חברתיות הן מהליבה של כבוד האדם. הרבה יותר, אם אני לוקחת את כבוד האדם בליבה שלו, אני בהחלט מכניסה את הזכויות של קיום בכבוד, שלא יהיה אדם רעב ללחם, חינוך, בריאות, זכויות סוציאליות, לעת זקנה, מה לעשות עם הבן אדם, דיור, שלא יגור אדם תחת לגשר, כמו שאומרים, או באוהל, זה ליבה של כבוד האדם. נכון שאלה זכויות חיוביות, במובן זה שהן מחייבות את החברה והמדינה, מה זאת אומרת, השלטון זה אנחנו. מדינה דמוקרטית זה אנחנו, לכן אנחנו גם משלמים מיסים, לא? שהחברה שלנו, דרך השלטונות שלה, תטפל בצרכים החברתיים האלה כצרכים בסיסיים של האדם. ויש אמנה בינלאומית שמדינת ישראל חתומה עליה שמחייבת כזאת. ובהכרזה העולמית של האום על זכויות האדם, בין הזכויות המנויות זה גם זכויות רווחה. נכון שכיוון שמדובר בזכויות חיוביות, הרי הן תלויות, הרמה של הזכויות האלה היא תלויה ביכולת של המדינה. האם הזכויות האלה, שאני מיד אספר לכם מה קרה בארץ איתם, האם הזכויות האלה מוכרות בעולם? אז יש מדינות שנותנות הכרה מלאה. דרום אפריקה, שהיא מדינה מאוד ענייה, אבל יש לה חוקה נהדרת, שמכירה בזכויות אדם. סיפרתי לכם אולי על פרשת הדיאליזה, עונת הדיאליזה, שהם מכירים בזכות לבריאות. בלי דיאליזה, אדם מת אם הכליות שלו לא פועלות ולא הייתה השתלה. ובדרום אפריקה מספר מכונות הדיאליזה היא מוגבל, אז קבעו קריטריונים. אדם הלך לבית המשפט העליון ואומר, אני מת, לא עושים לי דיאליזה, אני מת. וישבו 11 שופטים, פסק דין מאוד יפה, קראתי אותו. בדקו את הקריטריונים, ואמרו הקריטריונים בסדר, והוא מת. ויש זכות לבריאות, מי שהיא תלויה ביכולת. אבל לקבוע מה היכולת שלך, זה גם עניין פוליטי. אם אתה במדינה מאוד שוק חופשית, ויש לך יכולת די בריאה, אבל יש לך פער אדיר בשוויון, אז מה אתה עושה עם השכבות החלשות? מה אתה מכריז? כי אתה מדינה דמוקרטית, אתה צריך להיבחר. אחד הדברים שהכי הרגיזו אותי, הייתה איזושהי מפלגה שבבחירות, המצע שלה אמר, כלכלה עם חמלה. וזה מאוד הרגיז אותי, כי בכלל אל תרחם. יש לי זכות אדם. יש לי זכות אדם לחינוך. אגב, חינוך מוכר כזכות, כזכות מוכר ברוב מדינות, ב-80 מדינות העולם, כזכות. חינוך דווקא. אצלנו יש לנו חוק חינוך, אבל זה לא, החוק הזה הוא לא נותן זכות. כלומר, יש פסיקה שהייתה לי הזכות לכתוב את פסק הדין הזה, ילדי תסמונת דאון, שכתבנו שיש זכות פסיקתית, וההבדל בין זכות פסיקתית לזכות מעוגנת בחוק יסוד הוא שאם הזכות היא פסיקתית, אז השאלה היא אם אנחנו יכולים לקבוע שחוק שפוגע בזכות הוא לא חוקתי, אם הוא לא נכנס לזכות יסוד. כמובן, יש כלל פרשני מהותי שאומר שאם בחוק לא כתוב אחרת, לא כתוב במפורש, ההנחה היא שהוא בא לקיים שוויון, בא לקיים חינוך וכו'. כך, על פי ההנחה הזאת, גם נפסק פסק דין של ילדי תסמונת דאון. כלומר, כאשר יש לי זכות, המדינה חייבת לקיים את הזכות הזאת. אני יכולה להגיש עתירה, לא שהיא מפריעה לי המדינה, אלא שהיא לא נותנת את הכסף הנכון. מה זה היה ילדי תסמונת דאון?
יש לנו חוק חינוך מיוחד. חוק חינוך מיוחד. כתוב שם שהמדינה חייבת להקים מוסדות או כיתות לחינוך מיוחד לילדים בעלי צרכים מיוחדים. החוק מקים ועדות השמה. ועדות השמה מקבלות הוראה ככל האפשר לשלב ילדים בחינוך הרגיל ולא במוסדות המיוחדים, ושם המנהלים יקבעו איזה שירותים ילד כזה שיש לו בעיות. הילדי תסמונת דאון היו ילדי תסמונת דאון, כשמם כן הוא. היה להם את הסינדרום הזה של תסמונת דאון. אז הם לא ילדים רגילים, צריך לעזור להם. אם הם לא יעזרו להם ונשלח אותם לבית ספר רגיל, הם לא יוכלו ללמוד. אני לא נותנת להם חינוך. במציאות בא משרד החינוך עם היועצת המשפטית, נדמה לי שעד היום שם, והיא נתנה פירוש לחוק. היא אמרה, תראו, פה כתוב שאני חייבת לתקצב את המוסדות. מוסד לחינוך מיוחד או כיתה שלמה לחינוך מיוחד. נכון שכתוב שצריך להעדיף לשלוח אותו לחינוך הרגיל. עוד כתוב שבכל שנה, אגב, לגבי מוסדות, יש הוראה שבכל שנה שר החינוך בהסכמת שר האוצר יקבע כמה ילדים יופנו לחינוך המיוחד. התחת אלוהים הם שהם יודעים כמה ילדים כל שנה יזקקו לחינוך מיוחד. שאמרתי את זה לשושני, שהוא היה מנכ״ל משרד החינוך, אמר, כן, לא ידעתי שיש סעיף כזה. אמרתי, היועצת המשפטית שלך יודעת. אז זה מה שכתוב, עד היום זה כתוב. אז הם באו ואמרו, טוב, זה לא כתוב, אז אנחנו, זה טוב שניתן כסף, אז, אבל אין לנו הרבה, אז ניתן קצת, קצת. זה יכול להיות כלום לילדים, אז מה קרה? למשפחות שהיה להם כסף, אז הם קנו את השירותים האלה. משפחות שלא היה להם כסף, הילד לא למד כלום. או אחרי איזה זמן הוא עובר למוסד לחינוך מיוחד, שזה לא המקום הכי טוב בשבילו. הטוב בשבילו זה דווקא הכיתה המשולבת. אל תשען לי. אתה, תשמע, אני לפעמים מוזמנת במשכנות שעננים, לארצות בערב. באים הרבה גמלאים. אז אני מסתכלת עליהם, וככה אמרתי לידיד שלי, תשמע, אלה לא גמלאים, אלה גמלאים בדימוס. אבל בחור כמוך, מה אתה ישן לי פה? זה משעמם לך? תשמע, אני, זה דברים שבחיינו. זה ממש דברים שבחיינו. כי שלא נדע, אבל שלא נדע, זה קורה, וזה קורה, ואתם אנשים צעירים, וזה... אנחנו טיפה חינוך, והמדינה הזאת עד היום, זה, יש קושי בדבר הזה. מי שיש לו כסף, איכשהו מסתדר, ואם אין לו בצרות גדולות. וזה כבר משפחות שנפגעו מידי שמיים, הכי הרבה. ואז המדינה הזאת לא נותנת להם את אותו חינוך, אבל אני רוצה לתת חינוך לכל ילד וילד. אני בעמותה שהכל חינוך, והכנו הצעות חוק מפוארות על זכות לחינוך. הקמנו איזה עמותה, חברי שדולה בכנסת שתומכת בנו, שלא, כמובן אנשי האוצר לא יושבים בה. הוועדה, אני ישבתי בראש ועדה שהייתה צריכה להציע הצעות, והכניסו לי לוועדה גם בחור ממשרד האוצר, והוא נתן חוות דעת מיעוט. ואז אנחנו שמענו עדויות, וגם יש ילדים מפגרים ברמה כזאת או אחרת. אז אחר כך בצהריים אכלנו, אז הבחור הזה, בחור דתי, אני אומרת שהוא דתי כי... איך הוא אמר את זה? זה כאילו משהו... הוא אומר, זה לא חבל לזרוק כל כך כסף על המפגרים האלה. משרד האוצר. הוא אדם נחמד, אתה מדבר איתו, יש לו אישה, יש לו ילדים, שהם כולם בריאים. עזר לו. אז זה הזכות לחינוך. הזכות לחינוך לא לאדם העשיר. האדם העשיר קונה לו את הזכות הזאת. אבל יש לנו פער אדיר היום. היום כבר מעמד בינוני שרוצה לתת חינוך, שכביכול צריך להיות חינם, הוא עולה המון כסף. אתם פה אנשים צעירים, אבל הבנים שלי, איך אומרים, בתקופת ביניים, יש לי בן עם ארבעה ילדים שמוציא אלפי שקלים על חינוך. אלפי שקלים.
אז אין, הוא בסדר, הוא הייטקיסט, הוא בגיל טוב, בסדר. אבל אני שגדלתי בחברה שמאוד רצתה שיהיה ביטחון בעבודה, מאוד דאגנו לקביעות, אז היום אין דבר כזה. מה אתם חושבים? אני מדברת איתכם על תיאוריה? מדברת איתכם על פרקטיקה, על חיי כולנו. חינוך זה חיי כולנו. וחיוך גרוע לא נותן הזדמנות לילד שלך. לא נותן הזדמנות לילד שלך. אז יש לנו פסק הדין יתד, אמרנו יש זכות פסיקתית, זכות לחינוך, ובאמת באים לבית משפט ותובעים את הזכויות האלה. מה עם בריאות? אני מוכרחה לומר שאנחנו במדינת ישראל, יחסית למדינות אחרות, יש לנו מערכת חינוך, בריאות וביטחון וחוק ש... אמור להיות שוויוני, מאוד מכובד. אבל הוא לא מוכר כזכות, וגם פה, בשנים האחרונות, רמת הטיפול הרפואי היא לא שוויונית. היא נעשית פחות ופחות שוויונית. יש המון, לא רק רפואה פרטית, דורשים כסף. אנשים יש להם ביטוח רפואי, אז מה אני עושה עם אדם ניצול שואה, שאני טיפלתי בזה, אז אני ראיתי את זה, שיש לו רשימה שלמה של תרופות, כי הוא מהמחנות, יש לו מחלות מפה עד הודעה חדשה, אז מתבקרים איתו, המחלה הזאת של זקנה, לא שואה, אני לא יודעת מה. והוא פשוט לא לוקח את התרופות, כי אם הוא ייקח את התרופות ויצטרך לשלם, לא על כל הכסף, לא על כל הכסף, אני פעם, אני לא יודעת מה, הייתי צריכה איזה שהן טיפות, בדרך כלל יש לשופטים בדור שלי איזה הסדרים, שאני לומדת רק כשאני נתקלת בזה. קיפלתי איזה מרשם של קופת חולים, והלכתי לקנות את התרופה, שעלתה 22 שקל, אם לא הייתי קונה אותה. אז אמרו לי, השתתפות עצמית 12 שקלים. אמרתי, אמרו, זה הסידור. אז תארו לכם, אדם מבוגר, יש לו לחץ דם קבוע, ויש לו סוכרת, ויש לו זה, ויש לו פה, יש לו שם, הוא לוקח חבילה. הוא לא לוקח. אז יש לנו ביטוח משלים. ביטוח משלים עולה כסף. ואחרי כל זה, יש רפואה פרטית. אנחנו רוצים... אני חושבת, שהייתה המחאה, אני לא רציתי להתעסק בזה, כי אני שופטת, אבל באופן כללי אני שוחחתי, הזמינו אותי, אמרתי, אני לא יכולה להיות פעילה, אני שופטת. אבל אם אתם רוצים ממני משהו, תבקשו זכויות חברתיות, חוק יסוד זכויות חברתיות. וזה מי שהכי מפחדי. שר, אני, יש לי הצעת חוק. הוא לא רוצה חוק יסוד, הוא אומר, ילכו אחר כך לבגץ. אמרתי, לכן אני רוצה חוק יסוד. שתקיים את ההתחייבויות שלך. הבג"ץ יאזן, יתחשב, אבל עצם העובדה שאפשר ללכת לבג"ץ, זה הכוח. הבג"ץ, רוב ה-99% הוא דוחה, אבל עצם האפשרות של האזרח, יש את היכולת הזאת, שלא יפלו אותו לפחות, הוא דבר חשוב. עכשיו, קיום בכבוד. אז בית המשפט העליון, שבאמת הכיר בזכויות אדם, ובלעדיו לא היו לנו זכויות אדם, לא נגע בזכויות חברתיות. חוץ מבשנים האחרונות, כשהעניין התעורר, אז כפי שאמרתי, הייתה לי הזכות לעניין זכות חינוך. לי העניין הוא, אני מאוד בעד זה. אגב, יש דעות אחרות, אני צריכה להיות, להביא בפניכם את הדעות. יש דעה אחרת של פרופסורים שאומרים שאם יעגנו את זה בחוק יסוד, אז יסדירו פסקת הגבלה מאוד רחבה. כלומר, יעשו איזונים מאוד רחבים, כי זה יכול את המדינה, ובסופו של היום זה יחליש את זכויות היסוד האחרות. אתם מבינים מה שאני אומרת? מתוך זה שיגידו, זה מאזנים, זה, אז יתחילו לאזן גם על חופש הביטוי, ועל החירות, ועל כל מיני דברים. אז הוא אומר, אני רוצה, אותם אנשים, אקדמיה, אני רוצה זכויות מצומצמות, אבל
שיקיימו אותם, שהאיזון יהיה רק במשהו נדיר ומאוד חשוב, ולא איזון כמו לשתות מים, כי אחרת זה רטורית. אבל אני מאמינה שאנחנו כמדינה יהודית, כזה, אני רואה בזה ערך יהודי של, של תמיכה סוציאלית, איך אומרים, קופים מן הצדקה, שזה יטיב ויצמצם את הפער, ברגע שידעו שלאדם יש זכות. אז אני רוצה אולי לדבר איתכם על הקיום בכבוד כעניין שנגמר כפי שנגמר. אחת הבעיות של כאשר אני אומרת אני רוצה קיום בכבוד, כי אני רוצה, אם אינני מסוגלת לפרנס את עצמי בכוחותיי, או מה שאני מסתכרת, לא מספיק לי לאכול או להאכיל את הילד שלי ברמה מינימום, שהמדינה שלי תתמוך. טוב. אכן, במדינת ישראל יש דחיקה של מוסד לביטוח לאומי ויש חוק הבטחת הכנסה. החוק הבטחת הכנסה הוא חוקק אחרי שוועדה ישבה ובדקה וקבעו איזה שהן הסדרים כמה על כל חוסר יכולת לפרנס את עצמך אתה מקבל תמיכה וכמה תמיכה. עכשיו, הייתה תקופה שנתניהו היה שר האוצר, ראש הממשלה היה שרון, החליטו, היו כנראה בעיות כלכליות, אני לא בכלל רוצה להתבקח על זה, זה בסדר, לפגוע בגמלאות, וגם זה בסדר, אבל להפחית, אבל ההפחתה הייתה רוחבית. כלומר, היו גמלאות של אנשים זקנים, של נכים, והיו גמלאות של אנשים צעירים שכן עבדו או לא עבדו. מה המטרה שלך? אתה רוצה להחזיר אנשים לעבודה, אתה רוצה לצמצם. זאת אומרת, הייתה גמלה רוחבית. על כל פנים, הייתה, את התיקונים האלה של הפחתות עשו בחוק, כי הזכויות האלה היו קבועות בחוק. אז הייתה עתירה נגד החוק. ועכשיו, עתירה כזאת, איך מתחילה? אתה מגיע לבית המשפט, אתה אומר, זכות אדם שלי נפגעה, ואם אתה מוכיח על פני הדברים שזכות אדם שלך נפגעה, אז מוציאים צו על תנאי. צו על תנאי אומר למדינה, תראי שהפגיעה הזאת הייתה לפי פסקת ההגבלה, שהייתה מידתית, שיש חוק, שכל מה שלמד. ככה העסק הזה הולך. אבל אם אתה לא מוכיח שזכותך נפגעה, אז לא עשית כלום. אז זה מאוד פשוט היה, נאמר לאליס מילר, שלא קיבלו אותה לקורס טייס, כי היא אישה ולא איש, לומר, שוויון בין איש לאישה נפגע. זה פשוט. אבל איך תוכיח שהקיום בכבוד שלך נפגע? נכון, קיבלת 100 והיום אתה מקבל 50. מי אומר ש-50, 100 זה יותר טוב, אבל אולי גם 50 מספיק. מצב המדינה, מה? מאין לי שזה נפגע? ובאמת כל אחד מהצדדים טען טענות הפוכות. הם טענו שזה נפגע, הביאו כל מיני דוחות כלכליים. גם המדינה הביאה לי דוחות כלכליים. אני ישבתי בראש ההרכב. אני אומרת, זה לא יהיה פשוט לכם להוכיח את ההתחלה. ואז הצעתי הצעה ככה, באקטיביזם שיפוטי. אמרתי להם, אתם יודעים מה, בואו תוסיפו לעתירה, העתירה תמיד מנוסחת, מדוע לא? מדוע לא יתקנו את החוק, מדוע לא יעשו כך וכך. תוסיפו לעתירה, מדוע לא תקבע המדינה קריטריונים לקיום בכבוד? אמרתי, שהם יגידו. הם יגידו לפי מה, לפי מה הם החליטו להוריד 100, 200, שהם יקבעו קריטריונים שוויוניים, הוגנים. והם מאוד לא רצו את זה, כי יש בזה היבט פוליטי. הרי באפריקה שק קמח יכול להיות 100% בסדר. אין לי מה, אבל אני נותן לכל אחד שק קמח, הוא לא מת מרעב, זה היכולת של המדינה שלי. מדינת ישראל, עם המצב הכלכלי הטוב, עם הטייקונים, עם כל החיים הטובים, מה היא יכולה לתת? והם לא רצו. אני עמדתי לפרוש, דחו, ביקשו דחייה,
הגונג צלצל, 3 למרץ 2004, פרשתי. טוב. עליתי, יש לי לשכה בקומה ב', איך אני אומרת? אני מסתכלת מהמרפסת. הקימו הרכב, אנחנו היינו הרכב של 3, הקימו הרכב רחב. 7 שופטים, 9 שופטים, לא יודע. בראשות אהרון ברק. עכשיו מספרים לי, נכנס לאולם, ההרכב, אמר, אתם עם הקריטריונים, ככה ירדתם מדרך המלך, אנחנו נוציא צו על תנאי. ונשמע את התיק. תוותרו על עסק הקריטריונים. אמרו, הם מוציאים צו על תנאי, זה בסדר גמור. יש להם צו על תנאי. איך נגמר העניין? דחו את העתירה, כי הם לא הוכיחו שהקיום בכבוד נכבד. הייתה דעת מיעוט של אדמונד לוי. טוב, הוא אמר שלא צריך להוכיח מינימום אלא רמה סבירה, שזה לא פשוט, כי הרי אין לנו חוק יסוד זכויות חברתיות. ואדמונד ואני בכלל ראינו עין בעין. אני תמיד סיפרתי לכם איך הוא, הרוק היה נוזל לו בזמן שהיה ילד, בתקופה מפאי, שבכל זאת היו יותר יחס לשכבות הבועות, היו מקבלים, היו ארוחות חמות בכל בתי הספר, אבל היית גם צריך לשלם, גרוש. הוא אומר, להורים שלי לא היה גם את הגרוש, היו לו מספר ילדים, אדמונד מספר לי. אז הוא עמד בחוץ עם אחותו על המדרגות, והוא הריח את הריח של הפילה, קציצות הפילה, שהילדים אוכלים, והרוק נזל לו. הוא אומר לי, אשתי אמרה לי, אדמונד, אני אקנה פילה, אני אשים לך קציצות, תאכל כמה שאתה רוצה, זה לא עוזר. טוב, אנחנו ניפגש בשבוע הבא.